עכשיו לזינוק בהברחות של פירות וירקות לישראל, אבל לא רק, במשרד החקלאות מזהים עלייה בניסיונות להברח גם תוצרת חקלאית, כמו צמחים ושתילים, הכתבה של שרון קנובליך. אתם לא יודעים שאסור להביא את הדברים האלה? מה שחשוב זה המוצר שגם לא נמצא בארץ, אגב. זה עבירה לחוק, תדע. הקיץ הגיע, ואיתו גם ההברחות של פירות וירקות. כל זה בשעה האחרונה? בדיוק ככה, שרון. יש כאן פירות וירקות, חומר ריבוי, מוצרים מוזרים שאני אפילו לא יודעת לזהות אותם. בחודשי הקיץ הזה, משרד החקלאות מדווח כי ישנה עלייה חדה בניסיונות ההברחה של תוצרת חקלאית. זה פרי טרופי וזה פרי דמוי ליצ'י שהגיע מהפיליפינים. הפירות האלה מאוד מסוכנים. כשמביאים אותם בצורה לא מבוקרת, הם יכולים לשאת איתם זהובי פירות ומזיקים מאוד הרסניים לצומח ולחקלאות בישראל. יותר ויותר נוסעים מנסים להבריח סחורה לא מפוקחת מפירות וירקות, פרחים ועד מוצרים שאסור למכור בישראל. ישנם שמביאים ומביאים, כמו שאפרה בסקית, מוצרים שנשארו להם במלון או בדירה שהם שכרו. ולעומת זאת, ישנם פה מוצרים שאנשים ממש עטפו יפה והסליקו, עטפו אותו בניילון, ואנחנו יכולנו גם לפספס ולא למצוא את זה. פה אנחנו רואים קאות של ים. חלק גדול מהם יודעים שזה אסור, ולכן מנסים בכל זאת להסליק את זה. רואים מיכל גדול של פרי, אני אוציא את זה רגע. נכון, זאת כבר לא כמות קטנה. לפני כשבועיים הפקחים בנתב"ג עצרו הברחה ענקית של סחלבים. גם פה אני חושב שיש אותה, נכון? כן, כן. חוץ מאחת יש בכולם. ממש יש לך פה משקלה. משקלה שלמה. אתה יודע שזה לא חוקי? אתה יודע שאסור להביא צמחים לארץ בצורה כזו? בלי אישור מראש במשרד החקלאות? לאחר בדיקות במעבדה התברר כי השתילים נגועים בווירוס שיכול היה לגרום להרס רב בתוצרת החקלאית כאן בישראל, במידה והיה נכנס. אסור בכלל להביא ירקות ופירות מחול, גם אם קניתי איזה... אסור להביא כשזה בכבודת יד, בצורה לא מבוקרת וללא אישורים מוקדמים. אם אני כתיירת נסעתי למדינה וחזרתי? אסור. אסור בכלל? אסור. על פי החוק להגנת הצומח, קיים איסור על יבוא תוצרת צמחית לישראל ללא אישור במטרה למנוע כניסת מזיקים ומחלות צמחים שאינם קיימים כאן. והסכנה היא לא רק פגיעה בתוצרת המקומית, אלא גם מדובר בעבירה פלילית.